שבת שלום, פרשת ויצא, יעקב אבינו בורח, הוא עוזב את בית המדרש, הוא בורח ללבן, שמה יצטרך לעבוד מאוד מאוד קשה. והנה הוא עוצר בדרך ויש לו חלום. ובחלום סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. יעקב מתעורר והוא אומר, אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. מה הוא לא ידע? מסביר אבי מורי זצ"ל, שהוא לא ידע שהשכינה גם נמצאת מחוץ לבית המדרש. הוא חשב, איזה מסכן אני שאני חייב לעזוב את בית המדרש, לעזוב את בית הכנסת, ללכת לעבוד ולפעול במציאות. והנה, בדרך לעבודה, הוא חולם. מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. הם עולים, הם מלמדים שאפשר לקדש את העולם הארצי, ושכל דבר שאדם עושה, הוא עושה אותו לשם שמיים, כי זה נהפך לקדוש. וזה מסר מאוד חשוב שיעקב אבינו מקבל בלכתו ללבן. הנה, הוא יצטרך להיות אצל לבן 20 שנה, לעבוד מאוד מאוד קשה. ואם אין משמעות לעבודה, אם את העבודה אי אפשר לקדש אותו, זה יהיה שנים שהלכו לאיבוד. לא כן, אמר לו השם בחלום, אתה יכול לקדש מה שאתה עושה, יש אלוקים במקום הזה, יש אלוקים במקום העבודה, במקום הפעילות, כשעושים את זה לשם שמיים. שבת שלום לכולם.